שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם המהדורה המוקדמת עד השעה 7. צהל תקף הלילה מטרות בסוריה שייכות לכוח קודס האיראני ולצבא המדינה הזאת בתגובה לחשיפת זירת המטענים בסמוך לגבול. בין היעדים היו מגורי בכירים ומפקדה ראשית של הכוחות האיראניים באזור דמשק. מצטרף אלינו עכשיו על קו הטלפון קובי פינקלר, פרשננו הביטחוני. שלום, ערב טוב. קובי? כן, שלום, כן. כן, אתה עם הפרטים על התקיפה הזו של צה"ל. כן, הפעם מדברים על תקיפה שונה מאשר התקיפות הקודמות, כאשר צה"ל למעשה פועל בשתי מסגרות שונות. האחת כנגד הצבא הסורי, והשנייה כנגד כוח קודס האיראני שפועל בתוך שטח סוריה. למה אני אומר שהיא שונה? כיוון שלפני כשלושה חודשים, כאשר דיברנו על כך אמש, כאשר צה"ל מגלה חוליית מטענים, חוליית מניחה מטענים באזור תל צאקי, באזור מוצב 116, אז הוא מחכה לחוליה הזאת, אורב לחוליה הזאת, יורה בהם ומחסל אותה. הפעם עוקבים אחרי החוליה הזאת ומחכים לשעת כושר, רוצים להבין מי מפעיל את הקבוצה הזאת, מי מפעיל את החוליה הזאת, כיצד היא פועלת ולמי היא שייכת. וברגע שמבחינים שהחוליה הזאת הניחה את המטענים וחזרה כביכול כאילומת שבא בלי שאיש ישים לב, או אז תוקף צהל הלילה, בדיוק כמו שערכנו אמש כאן בערוץ 20, בשתי מסגרות כאמור, גם את הצבא הסורי, כאשר מדובר בעמדות של הצבא הסורי, גם במתקני רקטות, כלומר אותם טילים שמשוגרים כנגד מטוסי חיל האוויר, טקה, טילי קרקע אוויר, גם כנגד כוח קודס האיראני שיושב בפעתי נמל התעופה הבינלאומי של דמשק, שם הוא מארח אורחים חשובים מבחינתו, איראנים כמובן, כן. גם בסיס של האיראנים בסוריה, ובסופו של דבר נהרגים שם לפחות 10 איראנים וסורים. צהל מאותת ואומר בצורה ברורה ביותר, אנחנו לא נאפשר. צריך להזכור שגם שר הביטחון הקודם בנט וגם שר הביטחון הנוכחי דיברו על כך כל הזמן, שהם לא יאפשרו את ההתבססות הסורית ההתביישות האיראנית בסוריה. כשחשוב גם להגיד, כן, כשחשוב גם להגיד, קובי, שהפעם צהל מודה שהוא זה שתקף, כי יש פה בעצם הפרה של הסכמים בינלאומיים. נכון, גם ההודעה הזאת היא מאוד משמעותית, את צודקת בהחלט. בדרך כלל אנחנו מדברים על דברים עמומים בשם גורמים זרים. הפעם צהל תוקף בכמה גיחות את הבסיסים הללו, כאמור שמונה גיחות, כמה וכמה אתרים לאורך כל שטחה של סוריה, בהחלט עדות על כך שצהל פועל בתקיפות רבה. צריך לזכור ולהגיד שצהל פורס גם מבעוד מועד גם סוללות כיפת ברזל, גם מערכות נוספות, אבל כולם מעריכים שהאירוע הזה, לפחות בשלב הזה, יסתיים. תודה רבה לך, קובי פינקלר, על העדכון הזה. תודה. עכשיו לכלכלה, בצל הקורונה, מחירי מוצרי החשמל לצרכן צפויים לעלות החל מדצמבר בכ-20%. ערז צדוק, הפרשן הכלכלי של ערוץ 20, ערב טוב, איך זה קורה בתקופה כל כך מורכבת? כן, ערב טוב, זה קורה בעיקר בגלל שלושה גורמים. נתחיל ממחירי התובלה שעלו משמעותית. מה שקורה זה שחברות הספנות סגרו קווים לפני משבר הקורונה, היו ביקושים נמוכים, ובמשבר הזה הביקושים עולים. קודם כל, אנשים נשארים בבית, אנשים צריכים יותר מחשבים, אנשים יותר נמצאים עם זום. בכלל, גם אנשים בבית הזה מחליפים מקרר, מחליפים תנור, יש להם הרבה זמן להתעסק עם הנושא הזה. אנחנו גם רואים מחלפות ריהוט, ביקושים גם לריהוט ואלמנטים נוספים שקשורים לבית. אז מצד אחד הביקוש עולה, ההיצע בעייתי גם בגלל התובלה וגם בגלל שעיקר הביקוש הזה נובע מסין, לא מעט מפעלים בסין נסגרו, אז ההיצע יורד, הביקוש עולה, ולכן יש לנו עלייה במחירים. חשוב לי לציין שראיתי דיבורים על אינפלציה אולי, על זה שהנה הממשלה מחלקת כסף ואז המחירים מתחילים לעלות. להירגע, זה מחירי החשמל בלבד. כרגע אני לא אומר שלא תהיה אינפלציה. כרגע צריך להבין, אנחנו בשנה האחרונה עם ירידת מחירים של 0.8%, 12 חודשים אחורה. אם אנחנו מדברים מתחילת שנה, מתחילת משבר הקורונה, אנחנו בירידת מחירים באינפלציה שלילית של 0.4%.
יש פה עלייה במחירי החשמל, יש במקביל גם ירידה במחירים של מוצרים אחרים. אנחנו נראה לאן זה יוביל, אבל כן, יש פה לא מעט אנשים שעושים רכישות, לא רק בארץ, גם בעולם דרך אגב. כל נושא התובלה, כל נושא ההיצה המצומצם יחסית, זה בגלל שהביקושים האלה הם לא רק בישראל, בכל העולם אנשים מתרגלים לעבוד יותר מהבית, רוצים סביבת עבודה יותר נוחה, עוד מכשירי חשמל, עוד מחשבים, וזאת התוצאה. יקרו ולא החשמל כמו שנכתב בסטרייפ. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה. חצי שנה של נתק ביחסי התיאום בין ישראל לרשות הפלסטינית מגיעים לסיומם עם הודעת הרשות אמש על חידוש היחסים. ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, בואו ננסה להסביר לנו מה קרה אתמול. נכון, באחרונה חזרנו ואמרנו כאן באולפן שאבו מאזן תולה באוויר מספר תיקים חשובים, ונראה כעת שהוא מכריע לפחות בחלקם. הוא מאותת בדבר כוונתו להמשיך במסלול המסע ומתן בתיאום הביטחוני, אבל בכך הוא למעשה מוותר על תיק אחר, האחדות תהיה עם החמאס. אתמול, כנראה סנונית ראשונה לניצחון המסתמן לביידן, מודיעה הרשות הפלסטינית אחרי שישה חודשים, שהיא מחדשת את התיאום הכללי עם ישראל, גם אזרחי, גם ביטחוני. אנחנו רוצים הערב להציע פרשנות אחרת, משום שאני כבר שומע בכלי תקשורת רבים, שונים, הרבה דברים בדבר הניצחון הפלסטיני, אבל התמונה שאנחנו נצייר הערב היא קצת שונה. הרי אבו מאזן למעשה מסיים את המשבר שלו מול ישראל, אבל הוא נכנס לשורה של משברים דרכה בתוך הזירה הפנימית. אני יכול לומר לך שבמהלך הלילה האחרון שוחחנו עם לא מעט גורמים בעזה, ברמאללה, במקומות נוספים, והכותרות שהם מעניקים להתפתחויות האחרונות הם כמו למשל, אבו מאזן למעשה מוצא מקלט מדיני בישראל, אבו מאזן בורח מהחמאס אל חיקו החמים של האלוף קמיל אבו רוקון, מת הפעולות ועוד ועוד. בחמאס כלומר, מבינים... כלומר הוא חוטף אש מצד לחלוטין, הציבור הפלסטיני, בוודאי. שזה קצת תמוה, כי עד לפני חצי שנה היה שיתוף פעולה. בוודאי, אבל מאז שאבו מאזן הלך לכנס המזכ"לים ולמסמך איסטנבול, ומאז שהוא הסמיך את ג'בריל רג'וב להידבר עם החמאס להגיע לפיוס, הרי חמאס עמדה על כך שלא יחודש התיאום הביטחוני, והנה אבו מאזן, איך קודם היום מאמרי מערכת, זורק את אנשי החמאס אל מתחת לגלגלי המסעית. מה קרה? אתמול למעשה, אתמול מודיעה הרשות הפלסטינית שבעקבות תשובה ישראלית שהתקבלה ממתאם הפעולות, היא נכונה לחדש את המסע ומתן. צריך רק לומר שהרשות פחות מדברת על כך שהיא למעשה פנתה אל מתאם הפעולות לפחות פעמיים, ושאלה אותו האם ישראל מחויבת להסכמים, למרות שהיא עצמה זו שהפרה את ההסכמים, ובין השאר לא אספה את כספי המיסים. כעת היא מציגה את זה כהישג לאומי. חוסיין א-שייח, השר לעניינים אזרחיים, מתראיין אתמול ואומר, אבו מאזן עמד בלחצים שאיש לפני כן לא עמד בהם, אבל בואו נראה רק את נושא התזמון. זה קורה ממש בזמן שג'יבריל רג'וב, נציג אחר של אבו מאזן, נושא ונותן עם החמאס בקהיר כדי להגיע לפיוס. כן, דיברנו באמת בתחילת השבוע על אותה משלחת שנסע לקהיר. נכון, נכון, ובזמן שיושב ג'יבריל רג'וב מול סאלח ארורי ידידו, מודיע אבו מאזן שלמעשה הוא מחדש את התאום עם ישראל, כלומר, לא לתאום עם החמאס, לא לאחדות. סיבה נוספת של תאום, ייתכן שהדברים גם נרוצים בעובדה שכמו... אני גם חושבת שבאיזשהו מקום הם במלכות, כי אם בעוד מספר חודשים יתחלף הממשל בארצות הברית, אם הם עכשיו חותמים על איזשהו הסכם פיוס או אחדות עם חמאס, הם ימצאו את עצמם, בעיה מאוד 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 קשה. זו בדיוק הסיבה שהביא את אבו מאזן למשוך את ההחלטה בעניין הזה, משום שחמאס מוגדרת היום כארגון טרור, לא רק במצרים, באמירויות וכולי, גם בארצות הברית. יהיה קשה מאוד לאבו מאזן להסביר לאמריקאים איך הוא הולך לאחדות עם החמאס, איך הוא פונה לציר הטורקי והקטרי. סיבה אחרת שנעוצה בתזמון, ייתכן שהדבר נעוץ בכך שאתמול מתקיימת השיחה הראשונה בין הנשיא ריבלין, בין ראש הממשלה נתניהו לבין ביידן, מה שמשכנע את אבו מאזן למעשה גם כן לבוא ולהודיע. אבל אני חושב שמעל הכל מה שמכתיב את הלוז של הפלסטינים, זאת העובדה שהמשבר הכלכלי, הכספים, חונק את הרשות לגמרי. אנחנו בסוף שנה, אנחנו לקראת סוף נובמבר, אבו מאזן אתמול מודיע לחידוש היחסים, והנה היום אומר דובר הממשלה הפלסטינית, בקרוב ניפגש עם עמיתנו ומשרד האוצר הישראלי ונקבל את הכספים. יש לעניין הזה היבטים גם בתוך מערך הכוח הפנימי. הרי ברגע שאבו מאזן מחדש את התאום מול ישראל, את ההסכמים, שוב עולה כוחם של חוסיין א-שייח, השר לעניינים אזרחיים, כן. של מג'ד פראג', איש הביטחון הפלסטיני, דווקא על חשבונו של ג'בריל רג'וב, שפנה אל החמאס.
חמאס, בוא נאמר, שלשום דיווחנו על כך שחמאס מאיימת על ישראל, שאם בתוך שבוע לא תקבל החמאס 40 מכשירי הנשמה נוספים לעזה, שם הקורונה מתפשטת במהירות, כמעט 500 נדבקים מדי יום, כן. הכפלה של פעם בשבוע, כעת חמאס אומרת לאבו מאזן, זאת בגידה, זאת דקירה בגב. אגב, מילים שאבו מאזן והחמאס ישמעו רק באחרונה כלפי האמירויות ובחריין. חמאס גם אשמת אבו מאזן במי שנושא באחריות אישית לדבר הזה. אבל בואו נסכם במשמעויות. מה ראינו פה בחצי השנה האחרונה? אלו דברים שראו שנלקח איתנו להמשך. לאורך כל הדרך נזהר אבו מאזן שלא לשבור את הכלים סופית מול ישראל. הנה אנחנו רואים שכעת הוא מצליח לחזור בו. העולם הערבי חצי שנה לא נחלץ לעזרתו של אבו מאזן, הוא לא קיבל ולו דולר שחוק אחד במסגרת הבקשות שלו. כעת אנחנו עומדים בפני חידוש המגעים. יש כרגע אפשרות שהרשות הפלסטינית או תגייס אסירים משוחררים לשורותיה, הם היו רוצים את הדבר הזה. ישנה אפשרות אחרת שהרשות תעניק להם מזכורות על פי מפתח סוציו-אקונומי כלשהו. גם הנושא הזה כפי הנראה יעבור שינוי בתקופה האחרונה. הכל, הכל, הכל בדרך שבו אבו מאזן אומר לביידן, כמחווה של רצון טוב, אני חוזר לשולחן המסע ומתן. נגמר משבר, מתחיל משבר אחר. מעניין, מעניין מאוד. ברוך ידיד, תודה רבה לך. בבקשה. תודה. אנחנו עוברים לענייני הקורונה. אחרי ההתנפלות על מרכזי הקניות, משרד הבריאות ימליץ לשנות את מספר הלקוחות בחנויות, ומצטרף אלינו פרופסור יונתן הלוי, נשיא בית החולים שערי צדק. שלום וערב טוב. ערב טוב ומבורך. אתה מסכים עם העמדה של משרד הבריאות שצריך לחכות רגע עם ההקלות ולקחת אולי צעד אחורה עם מספר האנשים המותרים בכל חנות? אני בהחלט חושב שהזהירות מתחייבת בעת הזאת. אנחנו שומרים כבר כשבועיים על מספרים סבירים מאוד של בין 600 ל-800, היו אפילו ימים של 500. אני חושב שמתחילים לראות עלייה, ואני חייב להגיד שגם בבתי החולים הייתה ירידה תלולה שהיא מתמתנת בימים אלה. ולכן אני מסכים שהזהירות מתחייבת. מה באמת המצב אצלכם בבית החולים בשערי צדק במחלקת הקורונה? תראו, בשיא הגל השני אנחנו היינו 94 חולים עם 27 מונשמים. אנחנו הבוקר 27 חולים עם 6 מונשמים. זאת ירידה דרסטית. מצד שני, כשלוקחים את 4-5 הימים האחרונים, יש לנו טפטוף של חולים חדשים, שחלקם מגיע גם למכונות הנשמה. כך שאני חושב שאנחנו נמצאים בשלב הקריטי של פתיחת המשק. אני חושב שפתיחת מוסדות החינוך ממש מתחייבת, עם נקיטת אמצעי זהירות ככל האפשר, קפסולות ריחוק חברתי ככל האפשר. זה ברור לי שבגני ילדים, בכיתות נמוכות, זה קשה יותר, אבל למערכת החינוך צריך לתת עדיפות אדירה. אני ער לנושא המסחר, אני חושב שהדגש לעשות את זה תחת כיפת השמיים, חנויות רחוב, כשהתורים בחוץ ושומרים על מרחקים, מה שראינו אתמול, שמרכזי ביג נפתחו, הוא לא תקין, ואני חושב שאנחנו נשלם על זה בעלייה במספר הנדבקים. הציבור אסור שייכנס לשעננות. כל התקהלות, כל התקהלות היא אמסון. כן, זה באמת, באמת חשוב לקחת, לא להיכנס לשעננות כשהכל פתוח. אני באמת רוצה לשאול אותך, כי אתמול ראיינו כאן מנהל מחלקה פנימית בבית החולים הדסה בעניין הירחות לחורף, והוא אומר שאין ממש הירחות, שהם לא קיבלו את כוח האדם או תגבור כוח האדם שהם ביקשו, ומעניין אותי לשאול אותך מה המצב אצלכם בשערי צדק. אז תראי, ראשית, הבשורה הטובה היא שלא רואים גל של שפעת, אבל זה מאוד מוקדם. אנחנו באמצע נובמבר, אבל לא רואים את מה שאנחנו רואים באמצע נובמבר רגיל. אם זה יימשך, אין לדעת. לגבי הצוותים, צריך לזכור 8 חודשים של צוותים, של פנימאים, זיהומולוגים, אנשי טיפול נמרץ, מרדימים, וזה שוחק. אני מדבר גם על כוחות העזר. אני לא יודע אם יצא לך לראות אתמול בערוץ 11 המתחרה. אני צופה רק בערוץ 20. אני מזמין אותך להסתכל על זמן אמת בערוץ 11 אמש, על מה קרה בחודש ספטמבר, והציבור צריך להבין, אין מן השמיים יורדים רופאים חדשים, גם אם היו מפשירים קטנים, כן. שמסוגלים לטפל בחולי קורונה. ולכן אני מסכים עם אותו מנהל מחלקה בהדסה, לא שאין הערכות, יש מחסור בצוותים, אם תהיה מגפת שפעת קשה,
אנחנו לא נקרוס, אבל ניכנס לאי ספיקה, ותהיה פגיעה בטיפול המיטבי, מה שעכשיו, כששוכח הגל השני, אנחנו לא רואים, הטיפול הוא מצוין, ולמרות השחיקה המסוימת בצוותים, הם עומדים בזה, עומדים בכבוד. אז אני באמת רוצה לשאול אותך, פרופסור הלוי, האם אתה אופטימי עם שלבי ההתקדמות של החיסונים ברחבי העולם, החיסונים האמריקנים, החיסונים הרוסים, אתה אופטימי לגביהם? אני מאוד אופטימי, בעיקר לחיסונים בטכנולוגיה של מסנג'ר RNA, שזה פייזר וקורונה. אני חושב שהטכנולוגיה החדשנית הזאת יש סיכוי טוב שהיא תניב חיסון יעיל מאוד, כמו שרואים בניסויים בפאזה השלישית על עשרות אלפי חולים. צריך לנקוט זהירות מסוימת, שהרבה פעמים, לאחר שעוברים מעשרות אלפים למאות אלפים ומיליונים, רואים תופעות לוואי, זה נשמע בטוח, נשמע מבטיח. אתה אומר באמת, אני רוצה להתעכב על המשפט שאמרת, צריך לנקוט זהירות מסוימת, כי אנחנו שומעים לא מעט ישראלים שאומרים שהם חוששים להתחסן, או חוששים מיד להתנסות בדבר הזה, כשהשלב עצמו של העבודה לחיסון היה כל כך כל כך קצר, אתה שותף לחשש הזה? אני לא שותף לחשש הזה, אני חושב שעד שהחיסון יגיע לארץ, ופה רציתי להוסיף מילת הזרה, אני חושב שתחלוף חצי שנה והחורף כולו, עד שמסת הקריטית של תושבי ישראל תהיה מחוסנת. אני חושב שעד שהחיסון יתחיל להגיע לארץ, ועוד חודשיים, שלושה, יצטבר מידע כזה בעולם, שלא רק שישראלים לא יחששו, אלא טוב שהמשרד קובע סדרי עדיפויות, כי כולם יתנפלו, ובצדק. זו התחזית שלי. כן. פרופסור יונתן הלוי, נשיא שערי צדק, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה לכם. אנחנו חוזרים עכשיו לפעולה הלילה בסוריה ולאיתות, לאיתות העזרה שישראל שולחת לאיראן, ואומרים שלום למנדי ספדי, ממרכז ספדי לדיפלומטיה בינלאומית ומחקר. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אפשר לומר שהמטענים שהונחו שם בגבול הגולן הם סוג של איתות מצד האיראנים לישראל, נוצר מין מחול כזה בין ישראל לאיראן, אל תנסו אותנו. איראן מנסה כל הזמן לעבור קווים אדומים כדי לנסות את הצד השני, וישראל אף פעם לא מוותרת ואף פעם לא נרתעת מהחריגות של איראן. איראן מנסה להתבסס בסוריה, בדרום סוריה בעיקר, וזה מהלך שהיא עושה אותו כבר יותר משבע שנים. גם מנסה להתבסס באיראן וגם כל הזמן בודקת את האיראנות, את האיראנות הטקטית של ישראל. איראנות טקטית, אבל עדיין זה לא מהלך שיכול, בוא נגיד, לתת לה פור על ישראל או לאיים על ישראל בצורה ממשית. המחבלים והמטענים שמנסה דרכם לבחון את איראנות ישראל, הם לא במידה כזאת שיכולים לאיים על אזרחי ישראל. כן, יש פה גם, כמו שאמרנו, הפרה של ההסכמים הבינלאומיים מצידה של סוריה, כשהיא מאפשרת בעצם הקמה של אותם מתקני טרור שם על הגבול, הכל כך קרוב. סוריה, אנחנו לא יכולים היום לבוא אליהם בשום טענה, כי סוריה אין. אין שלטון בסוריה ואין משטר בסוריה, כי המשטר הסורי הוא כבר משטר בובה כזאת של איראן. כן. כל אחד מזיז אותו ומנייד אותו איך שהוא רוצה. למשטר הסורי ולבשאר אסד אין לו שום יכולת לשלוט במצב או במהלכים. כן. לא של איראן ולא של רוסיה. אבל כן, יש חשש מאוד גדול של מה יקרה אם עכשיו ממשל ביידן יחליט להסיר את הסנקציות, להסיר בעצם את כל הדברים שהנשיא טראמפ עשה עד עכשיו, האם הדבר הזה לא יחזק את איראן? יש חשש מאוד גדול גם במדינות המפרץ, בבחריין, באיחוד האמירויות. ביידן יחזור לממש את מדיניות אובמה. ואת זה אנחנו רואים לפי השמועות שהוא הולך למנות את הילרי קלינטון כשגרירה של ארצות הברית באום, והוא הולך למנות את אובמה או השליח במזרח התיכון או תפקיד אחר שהוא ייגע בנושא האיראני, כי איראן היא מאוד קרובה לברק אובמה, ויש האלה שאומרים שהשייכות
דתית של אובמה חוזרת לדף תלקת השיעית באסלאם. למרות שישראל מקווה שביידן לא יהיה בקו כל כך קיצוני כמו אובמה, ובקרבה שלו למדינות ערב. לא, אני רואה את ההתקרבות החזקה ביותר של אובמה לביידן, ואני רואה את דווקא בשלב האחרון של הבחירות הייתה התגייסות מאוד משמעותית של אובמה לצד ביידן, וזה מעיד על הסכם ביניהם, על תפקיד משמעותי. אבל יש כאן אבל גדול, שביידן יכול לנסות לעשות מהלכים כמו אובמה שניסה, ויכול לנסות להמשיך את המדיניות של אובמה, אבל בישראל יש מנהיג, והמנהיג שנמצא בישראל הוא זה שיכול להכריע מה יקרה בעתיד. כן. כי הנהגה... ולייצר אולי איזשהו קו יותר תקיף. עצומה של נתניהו, שהוא השתמש בו גם נגד אובמה, הדף הרבה מהתוכניות של אובמה כלפי איראן, או מסיוע של אובמה כלפי איראן, ולכן המקום של נתניהו כראש ממשלה, בעיקר בשנים הקרובות, 4-8 שנים הקרובות, הוא מאוד קריטי למדינת ישראל. ולדעתי, אם יבוא מנהיג לא מנוסה, או חלשלש, או כזה שירצה לרצות את האמריקאים, כמו שטוען לפיד, אנחנו נראה אסון במזרח התיכון, ולא רק בישראל. מעניין. מנדי ספדי, תודה רבה לך. תודה. תודה לך. לראשונה, קרקעות מזרח ירושלים יירשמו בטאבו. ביוזמת השר, הרב רפי פרץ, התבצע מהלך מדידה היסטורי לכל הקרקעות במזרח העיר עד להסדרתן. הוא מצטרף אלינו עכשיו, השר רפי פרץ, השר לירושלים ומורשת. שלום, ערב טוב. ערב טוב ליטל, ערב טוב לצופים. כן, אז בעצם מאז ייחודה של העיר, בשנת 1967, במזרח ירושלים אין הסדרה ואין רישום של הקרקעות ושל הבתים בצורה סדורה. אכן, אנחנו באמת החלנו את החוק על החוק של מדינת ישראל על כל שטחי ירושלים רבתי. אנחנו הריבון בירושלים, יש לנו 350 אלף ערבים שמטופלים ברמה גבוהה מאוד בירושלים, ויש בעיה אחת גדולה, היא בעיה הומנית בעיקר. ברגע שהקרקעות לא רשומות, יש כאן, אין לו לאן לשלם מיסים, הוא לא יכול לבנות בבנייה חוקית. יש לנו פחות מ5% מכל השטח רשום בטאבו. זה גם נושא של ריבונות. אנחנו הריבונים, אנחנו בעלי הבית, אנחנו צריכים לדעת ולוודא ולסגור כל דבר. זה יהיה לטובתם, וזה יהיה לטובת הריבונות הישראלית בירושלים. כשצריך להגיד, היום רק 5% מהקרקעות למעשה רשומות בטאבו, וזה בעצם מונע בנייה מוסדרת, בנייה חוקית, מעכב אפשרת קרקע לצורכי ציבור. ממש ככה. ממש, וככה הם יוכלו לעשות את הכל, ולהעביר מאב לבן, והכל יהיה מסודר. אני חושב שזה טוב להם, זה טוב למדינת ישראל, וזה win-win situation. איך אתה באמת מסביר את העובדה שכמעט כל הקרקעות במזרח ירושלים לא רשומות בטאבו, שהמחדל הזה מתמשך כבר כמעט 50 שנה? זה אירוע היסטורי שברגע שאין מיומנות, אז היה שם את ההסכם עם המוכתר, הוא אמר, אני זוכר שזה שייך להוא, היה לו לחלק ספרים, לחלק זה היה מסיבות אחרות. בסוף, הערבים, ערביי מזרח העיר, לא היו מורגלים לדפוסי העבודה המאוד מסודרים שלנו. אנחנו מנסים להרגיל אותם בהרבה תחומים, ובסך הכל הם נשמעים, והם בסך הכל ירוויחו. כן, מעניין מאוד, ותודה שהיה לך מרענן סוף סוף להתראיין על העשייה שלך, ולא על האם הולכים לבחירות, כן או לא. ליטל, כל הכבוד, ליטל. השר רפי פרץ, תודה רבה לך. תודה. תודה, תודה רבה, שלום שלום וערב טוב. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו
שר החוץ של בחריין ומשלחתו הגיעו הבוקר לביקור רשמי ראשון בישראל אחרי חתימת ההסכם לנרמול היחסים בין המדינות. לאחר מפגש עבודה ביניהם נסעו שר החוץ הבחרייני עבד אל-עטיף בן ראשד עזיאני ושר החוץ הישראלי גבי אשכנזי הצהרות לתקשורת במשרד החוץ. ב-4 בדצמבר צפוי אשכנזי לטוס לביקור ראשון פומבי ורשמי של ישראל בבחריין. הנה דברים שאמר היום ראש הממשלה בנימין נתניהו. Today we're making history again. This is the first ever official ministerial visit from the kingdom of Bahrain to the state of Israel. It marks another important milestone on the road to peace between our two countries and peace in the region. The peace between Israel and Bahrain is built on solid foundations of mutual appreciation and shared interest. למרות קמפיין השמצות, אושר מינויו של השר לשעבר אפי איתם לתפקיד יושב ראש יד ושם. נמצאים איתנו שניים בעניין הזה, חברת הכנסת קטי שטרית מהליכוד, ובהבימה יפעת סולל, מייצגת קבוצת ניצולי שואה וחוקרי שואה ואנטישמיות. שלום, ערב טוב. אני רוצה לפתוח דווקא איתך, יפעת, ולשאול אותך, למה לערב פוליטיקה במינוי של יושב ראש יד ושם? שאלה מצוינת. אני גם שואלת למה לערב פוליטיקה במינוי של יושב ראש הנהלת יד ושם. הרי אפי איתם אין לו שום זיקה לנושא של השואה. הוא מעולם לא עסק בחינוך, הוא מעולם לא עסק בשואה, הוא מעולם לא עסק בתרבות, הוא מעולם לא עסק בניהול מוסדות תרבות או חינוך, או במשהו שקשור לשואה. הסיבה היחידה שבגינה ממנים אותו היא שהוא אדם פוליטי, ושכנראה לראש הממשלה יש אינטרס למנות אדם עם המאפיינים הפוליטיים המסוימים האלה לתפקיד שיש לו נראות ציבורית, כי הוא חושב שזה ייתן לו קולות בקלפי. אבל למה, אבל אני חייבת לשאול אותך, למה לערב פוליטיקה במינוי ליד ושם? יד ושם הוא מוסד חשוב מדי, משמעותי מדי. אז השאלה היא הפוכה, למה כשממנים אנשי שמאל זה בסדר, אבל כשממנים אנשי ימין זה פתאום לא בסדר ופתאום זה פוליטי? זה לא קשור לימין ושמאל, סליחה. ברור שזה קשור. את יודעת מה, יש לא מעט אנשי ימין שלו היו ממנים אותם לתפקיד הזה, הייתי מברכת על כך. את יודעת מה, אפילו אנשים מהמפלגה שבראשה עמד אפי איתם, למשל זבולון אורלב, שגם בא ממשרד החינוך ואיש חינוך, ובכנסת אני עוסקת הרבה מאוד שנים בזכויות ניצולי שואה, והוא באמת היה אחד הפרטנרים המופלאים בכנסת ישראל בנושא קידום זכויות ניצולי שואה. אבל אפי איתם, מעולם לא שמעתי אותו עוסק בנושא, אין לו שום זיקה. אבל איך אפשר להגיד, אבל באמת, זה פשוט דבר תמוה, למה לערב פוליטיקה ביד ושם? אני רוצה לשאול אותך את הדבר הזה, למה לקשור בין הסכסוך הישראלי-פלסטיני, הסכסוך הישראלי-ערבי, לבין השואה? כלומר, מה הקשר בין הדברים? מה הקשר בין את שמעת אותי מדברת על הסכסוך הישראלי-פלסטיני? אני אומרת, למה אני לא אמרתי מילה, אני לא חושבת שזה קשור. מה שאני רוצה לשאול אותך, אבל רק תתני לי להשלים את השאלה, למה דעתו של אדם על איך לפתור את הסכסוך הישראלי-פלסטיני קשורה להאם הוא קשיר או לא לעמוד כיושב ראש יד ושם? לא קשורה, לא קשורה, ואין שום קשר בין העמדות שלו לגבי הסכסוך לבין העובדה שהוא לא קשיר, לא מוכשר, חסר כישורים, חסר את ההשכלה הרלוונטית, חסר את הניסיון הרלוונטי. בכל גוף ציבורי שהיה, יש הגדרה של קריטריונים למינוי לתפקידים בכירים. רק ביד ושם אפשר לוותר על זה? למה? כי מדובר בחוק מ-53, בתקופה שבה המינויים הפוליטיים עוד היו מקובלים, אז כשאפשר, רוצים לתקוף, אז אפשר לתקוף יופי את מפאי, אבל כשרוצים להשתמש באותם כלים, אז הכל מותר. אסור לערב פוליטיקה ויד ושם. יד ושם חייב להיות מוסד שהוא מחוץ לאינטרסים הפוליטיים האישיים של ראש הממשלה. וראש יד ושם חייב לעמוד איש שיש לו זיקה עמוקה לנושא זכויות הזכר הנספים וזיכרון השואה. זה ביזוי זיכרון השואה. עורכת הדין סולל, המינוי הזה, שאני בטוחה שלא תעבור. כן, עורכת הדין סולל, אקחי רגע אוויר. אני רוצה לראות, לקחת כאן את התגובה או לשמוע מה אומרת חברת הכנסת קטי שטרית מהליכוד לדברים האלו. צערי, דבריה מתנשאים של
הגברת שכרגע שמענו, לא כשיר, לא מוכשר, ועוד מספר, את יודעת, תכונות שהיא נתנה, זה מראה מה האליטה בשמאל שהחליטה וקבעה לנו בכל השנים את מי למנות ומה למנות, פשוט לא משלימה מ-77 את המהפך. זאת התשובה. הם לא משלימים עם המהפך. המהפך הזה בא ואמר ליותר ממחצית מהעם הזה, אתם הנבחרים ובכם אנחנו מאמינים. הם יאמרו לנו את מי למנות, הם יאמרו לנו מה למנות, עוד מעט הם גם יגידו לנו מה לאכול. אבל לא, צריך להפסיק את זה, מדובר באדם ערכי, תת אלוף. כשהיא ישנה בבית, בנועם, ברוגע, הוא נלחם את מלחמות ישראל. הוא היה טוב מספיק כדי להגן עליה. הוא בעל אות מופת, איתור מופת. הוא נלחם ואמיץ מעין כמותו. הוא שמר על מדינת ישראל. הוא שמר על העם הזה ועל שלמותו. וגם קיבל נזיפה ולכן, שלא תפריע לי, אני לא רוצה לשמוע אותה. רגע, אנחנו נדבר איתך בהמשך. האליטה האקדמית, או כל האליטה האחרת, שלא משלימה מ-77 עם המהפך, קוראת, כל מינוי קוראת לו פוליטי. היא הזכירה עכשיו את זבולון אורלב. גם זבולון אורלב מגיע מתחום הפוליטי. גם הוא היה הרבה שנים גם יושב ראש מפלגה. הוא כן יכול להיות? אני אגיד לך מה. הם יגידו את הכל היום. הם יגידו מי כן יהיה, אבל לא מהצד הימני של המפה. היא יודעת שכרגע זבולון אורלב לא מועמד. היא לא יכולה להגיד לשר את מי למנות. אני הייתי ראש מטה של שר התחבורה. אני כראש מטה, אנחנו היינו עושים מינויים. כל המינויים עוברים את המסננת הכי, הכי רצינית שיכולה להיות. בודקים את הכישורים שלהם, בודקים את ההשכלה שלהם, בודקים את הניסיון שלהם, בודקים אותם מלמעלה עד למטה. אם הייתה סיבה, והבדיקה היא לא בדיקה פוליטית, הבדיקה היא של רשות החברות הממשלתיות, ששם יושבים אנשים מקצועיים. אז מה באמת את אומרת? נכון, כן, או... אז את מבינה שמדובר באותה אליטה שחותמת על עצומות נגד חיילי צהל, שתומכת ב-BDS. אז הם גם יגידו את מי למנות. אז אומרת היום חברת הכנסת לשעבר קולט אביטל ברעיון לרדיו, היא משמשת היום כיושבת ראש מרכז הארגונים של ניצולי השואה בישראל, והיא אומרת היום, ישלפו את דעותיו של אפי איתם נגד הטרנספר. אז ישלפו גם את דעות, מה עם רבין? רבין קרא למתנחלים סרטן, רבין קרא להם בשמות מאוד מאוד קשים, אז מה, אז הוא לא היה ראש ממשלה? הוא היה ראש ממשלה, הוא גם היה ראש ממשלה טוב, אוקיי? עד לרצח המתואב, אבל אי אפשר שקבוצה מסוימת במדינה הזו תחליט על כל תפקיד ותפקיד, על כל נושא ונושא. לא מקובל, לא יאה, והגיע הזמן שיגידו להם, אתם לא קובעים, עם כל הכבוד, את הקביעה מחליפים בקלפי. לא מחליפים כל פעם עם עצומות ועם כל מיני התנהגויות בזויות, כדי לקחת את האיש הזה ולהפוך אותו לאיש לא ערכי. את זה אף אחד לא ייקח ממנו. יש לו את התכונות ויש לו את ההיסטוריה האדירה שלו, הצבאית שלו, והוא היה שר בישראל, והוא היה שר טוב בישראל. חבל מאוד שאנחנו מגיעים לרמה כזאת נמוכה של, של, של התנהגות של אנשים שפשוט לא משלימים עם דרכה של הליכוד ודרכו של, ודרכו של הבוחר שבוחר בנו בצורה דמוקרטית. חברת הכנסת קטי שטרית, תודה רבה לך, תודה רבה גם לך, עורכת הדין יפעת סולל, תודה רבה לשתיכן. אני לא מבינה למה אנחנו צריכים כל פעם לחזור לפופוליזם הזה של אליטות. יש פה עניין של מינוי מקצועי, למה צריך להיות פה עירות של גורמים פוליטיים? מי את שתחליטי? למה לערב את השואה? מי את שתחליטי שהוא לא מינוי מקצועי? רשות החברות הממשלתיות מצאה אותו מתאים. רשות החברות הממשלתיות מצאה אותו מתאים. מי את שתחליטי? לא. לא. את לא תחליטי. כמו שלא החליטו על המינוי שלך. היה בתפקיד שיש לו את קשר מימולי. שלא מפסיק להתערב בענייניה של המדינה. לא משלים תשלימו עם זה שהעם בימין. העם בעד בימין. שממנים אנשים בלי שום קריטריון. תודה רבה להשתכן, אני מתנצלת. אבל נזכות ויהירות של המחנה הזה, תודה רבה להשתכן, אנחנו חייבים להמשיך לעניין הבא, תודה רבה. גובר הלחץ להסדרת היישובים הצעירים בטרם סיום ממשל טראמפ, והבוקר יצא לדרך קמפיין ציבורי של פורום ההתיישבות. מצטרף אלינו עכשיו אוריה לוברבאום, תושב שדה בועז, תושב שדה בועז, כן, אתה חלק מה... למעשה מהקמפיין הזה, בוא תסביר לנו למה החלטתם לצאת עכשיו בקמפיין. יש חלון שנפתח בעצם עכשיו עם, נקרא לזה סוף ממשל טראמפ, בהזדמנות בעצם לסיים את המשימה. עכשיו זה לא חלון ראשון, זה חלון שנפתח כל תקופה, יש פעם, המשימה הזאת כל פעם עולה לשולחן וכל פעם יורדת.
המשימה הזאת, אנחנו רואים אותה כמשימה שאפשר לסיים אותה עכשיו. שמדובר בעצם ביישובים על קרקעות מדינה. זה 72 יישובים שנשלחו על ידי המדינה. אף אחד לא החליט יום אחד להקים איזה משהו. המדינה שלחה אנשים, שלחה סיירות קדימה, לשמור על אדמות הלאום. הקימו את כל היישובים האלה בעידוד הממשלה, בידיעת הממשלה. היה תקופה, זה יישובים שקיימים כבר 20 שנה. באמצע היה תקופה כלשהי שהיה איזה אפחה בדעות ובמסביב, כדי בעצם שלא ידעו מה לעשות איתם, הממשלה התהפכה. עכשיו יש ממשל ימני שטוען שהוא רוצה להסדיר את זה, אמר את זה גם בתשובות לבגץ, גם בתשובות, והזמן עכשיו זה בעצם לסיים את המשימה. שצריך לומר, המדינה כבר הודיעה לבגץ שהיא מתכוונת להסדיר את זה. כולם אומרים שהם רוצים להסדיר, בפועל צריך או החלטת ממשלה, שלפי מה שכל האנשים שעכשיו דיברו, אם מדברים כל הזמן אם יהיה בחירות או לא. אם יהיה עכשיו עוד שבועיים בחירות, פתאום כולם ידברו על שצריך להסדיר את זה, והיה אפשר לסיים את זה. אפשר לסיים את הסיפור, זה פרויקט שהוקם לפני מעל 20 שנה, אפשר לסיים אותו בחודשיים, שלוש של החלטה שרוצים לסיים אותו. ואפשר לסיים אותו או בהחלטת ממשלה, או פשוט מאוד להתחיל את מה שהם אומרים לעשות. הם אומרים שהם רוצים להסדיר את זה, אבל בפועל לא קורה כלום. אז זה בדיוק מה שאני רוצה לשאול אותך. אתה אומר שבפועל לא קורה כלום, אתם פותחים באיזשהו קמפיין ציבורי. איפה זה עומד עכשיו? אנחנו במאבק ציבורי, יש 25 אלף איש שלא מקבלים לא חשמל, לא מים, לא תשתיות. כל הילדים שעכשיו נמצאים ביישובים, אין להם בעצם תשתית אינטרנטית לזום, ללימודים. הם יושבים בבית, זה נכבה כל דקה. זה אנשים שנמצאים עם חשמל פרוביזורי, אין מרכיבי ביטחון, אף אחד לא שומר עליהם. הם נמצאים באזורים ששלחו אותם לחזית, שלחו אותם בעצם לגבול של המדינה. יש אנשים במרחק של 10 מטר מכפר עוין, שאין להם אפילו את המרכיב ביטחון הכי מינימלי. למה? כי החליטו שלא נותנים להם. הדבר הזה הוא לא רק מאבק על העניין של ההסדרה, אלא מה יקרה עד ההסדרה. זאת אומרת, ההסדרה, כולם אומרים שהם צריכים לעשות הסדרה, אני אומר לך, בחודשיים שלוש של עבודה, סיימנו את ההסדרה. אבל אגב, למה לחכות לחודשים האחרונים של ממשל טראמפ? כלומר, למה לא... זה אל תשאלי אותי. אנחנו נמצאים, תשמעי, במשכן הכנסת, במשכן הזה מבטיחים כל הזמן להסדיר, וכל הזמן אומרים כן, וכל בחירות הנושא הזה עולה. לנו זה מרגיש כאילו מנסים להשאיר את המשחק הזה בידיים שלהם לכל בחירות. לא צריך, בוא נוריד את המשימה הזאת. בואי נתעסק בדברים אחרים. בואו נוריד את המשימה, נסדיר את כל היישובים. 72 יישובים שנשלחו על ידי הממשלה לעשות את העבודה הזאת, עשו את העבודה בשבילם וננטשו בשטח. ננטשו בשטח, בלי שום תשתית מינימלית, בלי הדבר של המינימום שצריך לעשות. עם הממשלה, עם החברי כנסת, לדוגמה, חברת כנסת שהייתה באייטם הקודם שעוזרת לנו המון ונמצאת בשדולה, כן. וכל האנשים שטוענים, גם אנשי המרכז, גם אנשי ימין שטוענים, ואומרים את זה בפה מלא, שהם רוצים להסדיר, תסדירו. חודשיים עבודה שלכם ואתם מסדירים את הדבר הזה. אוריה לוברבאום, תודה רבה לך שהגעת אלינו, תודה. אנחנו ממשיכים עם העניין הבא. אתר יד ושם היה נגיש במגוון שפות לאנשים ברחבי העולם. החל מהיום מופיעים בו גם תכנים חינוכיים בערבית. יוסף חדד, מנכ"ל עמותת ביחד, ערבים זה לזה. שלום, ערב טוב. אהלן ניטל, ערב טוב. אני חייבת לומר לך שאני הופתעתי שעד עכשיו אתר יד ושם לא היה נגיש גם בערבית. רגע, צריך לעשות שנייה הפרדה. האתר עצמו היה נגיש, אבל התכנים החינוכיים לא היו נגישים בשפה הערבית. כלומר, התכנים החינוכיים על השואה, שזה אלפי חומרים, היו מתורגמים ל-21 שפות, כולל השפה הסינית, שוודית, מה שאת רוצה. אבל לשפה הרשמית, שפת האם של 300 מיליון בני אדם בעולם, ומה שיותר חשוב, חמישית מאוכלוסיית ישראל, השפה הערבית זה לא היה. וכשאני ראיתי את זה, פשוט הזדעזעתי, ולכן פניתי להנהלת יד ושם, ולשמחתי הרבה הם שיתפו פעולה, והחל מהיום אפשר להגיד בהתרגשות ובחיוך גדול ורחב, שמהיום אפשר לכנס ולראות את התכנים החינוכיים על השואה בשפה הערבית, וזה כל כך חשוב, במיוחד שיש כל כך הרבה מכחישי שואה בתקופה האחרונה, בטח ובטח ברשתות החברתיות, וגם במיוחד שיש כרגע את ההסכמי השלום עם איחוד האמוריות ועם בחרן וגם הרבה עם הסעודים. וליטל, אני חייב להגיד לך משהו. כן. אני נמצא בקבוצת וואטסאפ של פעילים מבחרן ומערב הסעודית ומאמרת. הם מתרגשים, כי שלחתי להם את זה, והם כבר עכשיו נכנסים ולומדים על השואה בשפת האם שלהם, בשפה הערבית. מדהים, פשוט תענוג. מדהים. אני גם נדהמתי לראות שיש שם אפילו תרגום לפרסית באתר של יד ושם.
נכון, ממש ככה, וזה באמת למה חרה לי לדעת שבשפה הערבית אין. אנחנו כמובן בעמותת ביחד הריבים זה לזה, ברגע שלקחנו את היוזמה, ביחד עם כמובן הנהלת יד ושם, הלכנו מזה עד הסוף, ולשמחתי זה קרה. ספר לי באמת על בתוכניות... כן, ספר לי באמת על העמותה הזו, מה אתם עושים? אז אני בעצם מנכ"ל העמותה, עמותת ביחד הריבים זה לזה, עמותה ערבית ישראלית שכל המטרה שלה זה לקרב את המגזר הערבי ישראלי ולחבר אותו אל החברה הישראלית, להיות חלק בלתי נפרד מהחברה הישראלית. וחלק מהדברים שאנחנו עושים כדי באמת לקרב, מלבד מפגשים בין יהודים וערבים וקיום הרצאות, מצאנו לנכון שנדבר גם על השואה. אגב, אני בטוח שחלק גדול מכם מכירים את עמותת זיכרון בסלון. נכון. אז בשיתוף פעולה איתם לפני שנתיים, קיימנו את האירוע הראשון במגזר הערבי, זיכרון בסלון, כאשר גם איש עדות הגיע ודיבר בפני מוסלמים, נוצרים ודרוזים, וזה היה פשוט מרגש, ואחר כך גם הדיון התקיים בשפה הערבית. וואו. שנה אחר מכן, שזה ממש היה באפריל האחרון, קיימנו בעצם דרך הזום בגלל מגפת הקורונה, קיימנו שבעה אירועים כאלו עם מאות משתתפים מהמגזר הערבי-ישראלי, כאשר גם הבאנו איש עדות וגם הבאנו נאצי לשעבר שהתגייר, והיום הוא נמצא בישראל ודיבר עם האוכלוסייה הערבית כאן בישראל. יש גמיהה וציפייה ורצון של המגזר הערבי ללמוד על השואה, כי לצערי בבתי הספר זה סוג של כותרת משנית בתוך הכותרת הגדולה של מלחמת העולם השנייה. אז אנחנו בעמותה מרגישים שהגיע הזמן שנעשה משהו, ובשנתיים האחרונות אנחנו מתקדמים. המטרה שלנו להעמיק את הדבר הזה, את הלימוד הזה, כי זה חשוב, כי מבחינתי אנטישמיות וגזענות זה משהו שנובע מבורות, וברגע שמלמדים על זה, אז אנחנו בהחלט יכולים להוריד הרבה סטריאוטיפים והרבה בעצם דעות קדומות. כן. וזה מה שיוביל לגשר על הפערים בינינו בתוך החברה מדהים. הישראלית ובכלל גם בעולם. מדהים. יוסף חדד, ישר כוח על היוזמה הברוכה הזו ובכלל על הפעילות שאתם עושים שם בעמותה. מנכ"ל עמותת ביחד ערבים זה לזה, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה לך ליטל, לך ולכל הצופים. תודה. הפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, השבוע מציינים 12 שנים לפיגוע הטרור שנערך במומבאי, הודו, הפיגוע שבו נרצחו גבי ורבקה הולצברג, זיכרונם לברכה, שליחי חב"ד. אמש נערך שם אירוע זיכרון לזכר כל הקורבנות שנרצחו בסדרת הפיגועים הזו, ואנחנו אומרים עכשיו שלום לישראל קוזולבסקי, שליח חב"ד במומבאי. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, חודש טוב לכולם. חודש טוב, ספר לנו על האירוע באמת המרגש שערכתם שם בבית חב"ד, האירוע שבו החלטת לא רק לזכור את הקורבנות, אלא גם למול את בנך. אז בנינו נולד כבר לפני כמעט חודש, ומצד סיבות שלא תלויות בנו, בעיקר בגלל צהבת ואחרי זה דלקת עיניים, אז הברית שלו נדחתה ונדחתה ונדחתה. ועד שבשלישי שבוע שעבר המוהל מישראל נתן אוקיי ואמר אוקיי, מעכשיו אנחנו צריכים לחכות שבוע עד שנוכל למול אותו אחרי שהוא החלים לגמרי. אנחנו כמובן עם מצבים מרוטים כבר רוצים להכניס את הבן בבריתו של אברהם אבינו, אבל אז הסתכלנו בלוח שנה וראינו למרבה הפלא שההשגחה פרטית גרמה לכך שהברית תהיה בראש חודש כסלו, שזה סגירת מעגל לא נורמלי. וואו. 12 שנה אחרי שבאותו מקום, ממש באותם ארבע עמות שנשפך הדם של אותם יהודים, גבי, רבקי, שאר האורחים שלהם, זכינו להכניס את בנינו בבריתו של אברהם אבינו. כמו שאנחנו אומרים במילים שלה בתוך הברית, ואומר לך בדמי חיי, ואומר לך בדמי חיי, אלא שהפעם זה באמת דמים של חיים שמייצרים חיים חדשים במקום הזה. כן, משפט באמת כל כך כל כך מרגש, ומזל טוב גם להולדת הבן שלכם. ספר לי באמת איך, מה עשיתם באותו אירוע זיכרון חוץ מהברית הבאמת מרגשת הזו. אז כל שנה אנחנו עושים אירוע מיוחד ליום היורצייט שלהם. אמנם זה לא מצוין פה, כי פה חוגגים,
אנחנו חוגגים, מציינים את התאריך הלועזי. אז כל שנה אנחנו עושים איזשהו טקס, קוראים ליהודים, לומדים משניות. השנה בגלל קורונה לא ידענו מה נעשה, כי אנחנו בצורה פרקטית עודו עדיין בסגר, רכבות, אין תחבורה ציבורית, ולא ידענו איך להתמודד עם המצב. אז כמובן הצורה, הפתרון האולטימטיבי של התקופה הנוכחית זה זום, וחשבנו שנעשה אירוע לימוד משותף בזום, ואז בהשגחה פרטית נפל לנו המציאה הזאת של לעשות את הברית של הבן שלנו, שאני חושב שאין זיכרון חי יותר מהדבר הזה. אני רוצה להודות כמובן לריבונו של עולם שגרם, נתן לנו מתנה כזאת, הבן השישי שלנו. יש לנו כבר בן אחד שקרוי על שם גבי, יש לנו ילד שקרוי גבריאל נוח, הוא הברית הראשונה שנערכה בבית חב"ד לאחר השיפוץ לפני 5 שנים, ועכשיו זכינו להכניס בן נוסף בתאריך כזה מיוחד, במקום המיוחד הזה, מקום שנקדו בו יהודים על קידוש השם, המקום היחיד על אדמת הודו, זה המקרה האנטישמי היחיד שנמצא ברקורד על אדמת הודו, ודווקא מהמקום הזה, דווקא בדלת אמות האלה, נוצרים חיים חדשים. מדהים. ונולד אור חדש לעולם. מדהים, פשוט מדהים. כדאי גם להזכיר את בנם של בני הזוג אולצברג, זכרם לברכה, מוישי, שהיה אז רק בן 2, הוא ניצל מאותו הפיגוע. האומנת ההודית שטיפלה בו הצליחה להבריח אותו תחת אש. מה שלומו היום? אתם בקשר איתו? מוישי כבר לומד בישיבת חב"ד בישראל. מסע בר מצווה שנה שעברה, זכיתי להשתתף בתחילת חגיגות הבר מצווה שנערכו בציון של הרבי מלובביץ' בארצות הברית, בניו יורק. אנחנו בקשר מדי פעם בישיבה, אין כל כך זמן לטלפונים או למפגשים אחרים, צריך תורה ולהתכונן ליום הגדול שבו יוכל לחזור לפה, להיכנס לנעליו של אביו ואימו ולהמשיך את השליחות שהם התחילו, השליחות. כן, זה משהו, זה משהו שהוא רוצה לעשות, להיות שליח חב"ד בהודו? לא הייתי נותן לילד בן 13 להחליט את גורלו בעוד מספר שנים, אבל אנחנו מאוד מקווים שבוודאי שהוא ירצה והוא יהיה זכאי וראוי לכך, ויוכל להצטרף פה לצוות השלוחים. אנחנו פה, יש פה משפחה נוספת, משפחת בלוי, שהגיעה לפה לפני 2 שנים, והפעילות רק מתרחבת, כן. אז אנחנו זקוקים לעוד ועוד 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 ידיים. איך באמת נראה היום בית חב"ד בתקופה הזו של הקורונה? אמרת שהודו עדיין בסגר, איך באמת נראה בית חב"ד בתקופה הכל כך מורכבת הזו? זה באמת דבר הזוי. בית חב"ד מומבאי לא היה סגור אף פעם. למעשה הפיגוע החל ביום רביעי בלילה, בליל שבת של אותו שבת כבר הייתה סעודת שבת שהתארגנה בבית של אחד מהנציגים הדיפלומטיים הישראלים. בעצם בית חב"ד המשיך בפעילות שלו בלי הפסקה. אף שום דבר לא הכין אותנו לדבר הזה שהתחיל לפני 8 חודשים, ובאמת למעשה הדלת שלנו, אי אפשר להגיד שהיא סגורה, אבל אין שומר בפתח, יש מספר טלפון, וכל מי שכן מגיע, שזה דבר מאוד נדיר, מצלצל, וככה אנחנו נפגשים. יש פה קהילה יהודית מאוד גדולה, למעלה מ-2,000 יהודים שגרים פה בעיר, אז אנחנו עסוקים מעבר למקרי חירום. ולשמר גם לשמר את חיי הקהילה היהודית שם במומבאי. כן. כן. קהילה יהודית במומבאי, וכאלה שנמצאים בכל רחבי הודו. מומבאי היא אחת מהעורקים המרכזיים של החיים פה. ראוי לציין שהברית של הבן שלנו והשגחה פרטית, נולד עוד ילד באחת מהמשפחות הישראליות בדלי, אז המוהל נסע קודם כל לדלי, אחרי זה למומבאי, וככה הצלחנו להכניס שני ילדים, שני תינוקות בבריתו של אברהם אבינו לפני מדהים. חודשיים. איך קראתם לבן הצעיר? קראנו לו יוסף משה, יוסף מוישה, על שם הסבא של אשתי, ובאמת יוסף זה עניין של הוספה,
אז במקום כזה צריך תמיד להוסיף, כל יהודי תמיד צריך להוסיף, אבל ילד שנולד בשליחות, במקום כל כך מיוחד, שזה לא סתם שליחות, כל שליחות היא מיוחדת, אבל במקום כזה, אז יש לו תפקיד גדול, הוא צריך להוסיף הרבה, אז אני מקווה שהשם ייתן לו את הכוח להיות זה שמוסיף, עד כדי כך שיהיה את ההתגלות של משה רבנו, שיהיה את ההתגלות של משיח צדקנו, ונוכל לחזור ביחד איתו וביחד עם גבי, רבקי, ושאר בני ישראל, לארץ כן. ישראל, לגדה אמיתית והשלמה. אמן, אמן. שרק תמשיכו להוסיף שם אור בבית חבד מומבאי בהודו, ולהמשיך לספר את סיפורם של גבי ורבקי, זכרונם לברכה. ישראל קוסולבסקי, שליח חבד במומבאי, תודה רבה לך. תודה. תודה לכם, ושיהיה חורף בריא לכולם, חודש טוב ושמח. חודש טוב. עכשיו אנחנו עוברים לעניין הבא, בעיית התיירות בתקופה הזו של הקורונה, הטיולים ברחבי הארץ, והניסיון למעשה למצוא אלטרנטיבות ולהביא מטיילים ישראלים לטייל כאן ברחבי ישראל. ומצטרפת אלינו עכשיו יהודית בדש, מנהלת חינוכית בארגון אשכולות. שלום. שלום וברכה. אתם למעשה יוצאים באיזשהו פרויקט חדש, פרויקט משותף, בניסיון להביא יותר מטיילים, ישראלים מטייל בארץ. בואי תסביר לנו. נכון. אנחנו פונים בעצם לקהל הרחב בישראל, משפחות, ילדים, מבוגרים, אלה שחוו את הסגר הזה, וכבר התקופה ארוכה הם יושבים בבית, ומשתגעים בבית, ובטח ילדים שאין להם בית ספר, ואנחנו קוראים להם כאן ביום שישי הקרוב, לצאת ולטייל. אנחנו אשכולות, ארגון אשכולות, בשיתוף עם חטיבת החינוך והקהילה של קק"ל, יצאנו בפרויקט של סיורים חינמים ברחבי ישראל, 13 מוקדים שונים ברחבי הארץ מצפון לדרום. כלומר, ספציפית אתם מזמינים אנשים בשישי הקרוב להצטרף לטיולים שלכם, כדי שיכירו את המקומות השונים? גם כדי שיצאו החוצה וינשמו, והנה, התחיל קצת גשם, יש כבר ירוק, הבחוץ באמת קורה לנו, ובאמת זו הזדמנות טובה לנשום אוויר נקי, ולא רק את ארבעת כתלי הבית ו... המשבצת כן. של הזום. אנשים באמת מטיילים פחות בתקופה הזו של הקורונה, כי לתחושתי כשאין סגר, רק מחפשים לצאת החוצה, כשאין קניון, כשאין דברים אחרים, אז כן מחפשים לצאת אל הטבע. אז האמת שיוצאים, יוצאים. אני שבוע שעבר, הפרויקט הזה התקיים גם ביום שישי שעבר, ואנשים יצאו החוצה, אבל לפעמים גם מחפשים את לא כולם יודעים איך לטייל באופן מוסדר ומודרך, ואנחנו מציעים להם איזושהי הדרכה ערכית, מסודרת, שתספר להם את מה שכולנו רואים, אבל קצת לתת להם איזה עוד איזשהו מבט והרחבה וידע וחוויה כיפית. אז מי שמחפש טיולים לשישי הקרוב, בואי ספרי לנו על חלק מהמסלולים המעניינים. מעולה, אז יש לנו גם בצפון, מי שמכיר את מערת קשת, ככה באמת חוויה עם מסלול כיפי ובאמת מאוד מאוד נחמד. יש לנו בגולן גם סיור בעקבות חקלאות, אתרי חקלאות, גם סיור באזור, סיור טבע באזור דליות וגם לה. יש לנו לאורך מרחב המרכז מנחל חדרה ועד בית אשל בדרום, יש לנו בירוחם, באמת בכל הארץ, אנחנו מזמינים אתכם באמת בשמחה לצאת החוצה, לטייל, ליהנות, אפשר להיכנס לאתר שלנו של אשכולות, www.אשכולות.org. צריך לשריין בעצם מקום, כי הבנתי חייבים, שזה הולך להיות בקפסולות נכון, של 20 איש. נכון, אז חייבים לשריין מקום, ההרשמה מחויבת להיות מראש, אנחנו מחויבים לקפסולות, כמובן הכל קורה תחת הנחיות משרד הבריאות, בקפסולות של 20, עם מסכות, עם הקפדה, ולכן חייבת להיות הרשמה מראש, כי אנחנו צריכים להיערך בהתאם. עוד לא נסגרה הרשמה? עוד לא נסגרה הרשמה. אני חושבת שאנשים צבעו על ההרשמה שבאת הרשמה. אז יש הרשמה יפה, גם שבוע שעבר הייתה הרשמה יפה, אבל יש עוד מקומות, ואנחנו מזמינים את מי שכאן ושומע, להצטרף לסיורים, להגיע איתנו לטייל, קצת לחוות את ארץ ישראל מעבר למחשב. מדהים, מדהים. יהודית בדש מאשכולות, יש רק כוח על היוזמה הזו, וצאו לטייל. תודה רבה לך. תודה לך. תודה. הערב ב10:30, עדן הראל מארחת את ענהאל שמואלי. בואו נראה מה קורה שם. ערב טוב, עדן. רציתי להגיד לאותן בנות שפגשות אותי בגן שעשועים, וככה בטוחות שהחיים שלי ורודים, שוואלה, אני גם מתמודדת עם דברים. כי הייתי במסע הזה ולא דיברתי על זה מילה. הביטחון שקיבלתי לשתף את הפוסט זה דווקא ממישהי שאין לה ילדים בכלל. ואמרה לי, את לא מבינה, ברגע שתוציא את זה, את לא מבינה כמה כוח את תקבלי. ענהאל שמואלי מספרת על התקופה הקשה והביקורת שחטפה כששיתפה בקושי להביט, זוגיות וחלומות. הערב ב10:30, מחכה לכם.
לפני סיום, אנחנו עם תחזית מזג האוויר. מחר יהיה בהיר עד מעונן חלקית. במהלך הבוקר בערי הצפון ינשבו רוחות מזרחיות ערות. הטמפרטורות יהיו רגילות לעונה. בלילה במישור החוף הצפוני יחל לרדת גשם. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם. מיד אחרינו, שמעון ריקלין, ובשמונה המשדר המרכזי. המשך צפייה נעימה ולהתראות.